צהריים טובים, ממלון סקיי ויו בפוקט, נמצא בחוף פטונג, המלון סופר חדש, וזה גם בחרנו בו. אני רוצה להראות לכם איך נראה החדר, תלכון הסוויטה שלנו. זה החדר המרכזי, עם הטלוויזיה והמרפסת. עכשיו אני אכנס לחדר שינה. פה זה המיטה הגדולה שלנו, ליד המיטה של הילד. כמובן שיש נוף מהחלון. גם פה יש טלוויזיה גדולה. עכשיו נראה לכם את חדר הרחצה. זאת האמבטיה. ליד יש גם דוש. הכל סופר נקי ומצוחצח. שאתם יכולים לראות. מאוד מאוד נקי ומוקפד. זה השירותים, פה יש ארון עם כל מה שבעצם צריך, כולל תיק לים. מאוד מרווח, מאוד גדול, הכי חשוב שסופר נקי. עכשיו נראה לכם עוד פעם את החדר. עכשיו אפשר לבחור גם סוגים אחרים של חדר, פשוט בגלל שאנחנו משפחה אז נוח לנו מאוד. המלון נמצא במיקום יחסית מבודד, אמנם בתוך פטונג, אבל הוא קצת בתוך הג'ונגל, שזה יתרון מאוד גדול שלו. אתם לא נמצאים בתוך הבלגן, מצד השני אתם ממש צמוד לכל האטרקציות והדברים. תכף נראה לכם איך זה נראה. תהיה בריכה. זאת פוקט. שוב, זה מרחק נסיעה באמת של 5 דקות ואתם בים. מצד שני, שקט ומאוד מאוד נוח. יש פה גם חדרים עם נוף לים. שוב, הכל תלוי בצרכים שלכם. היתרון הגדול שאנחנו מצאנו בו זה שהוא ממש חדש ומאוד שקט. זהו, שתהיה לכם חופשה מהנה בסקיי ויו בפוקט, ואל תשכחו להצטרף לקבוצת הפייסבוק שלנו, עזרה ראשונה לטיול המושלם בעולם, ולהמשיך לגלוש באתר שלנו לטייל בעולם.com. תהנו.